מורן. אני באמצע. הם פאקינג גרמו לך להרוג אותה, ופתאום זה לא מעניין אותה? תקשיבי, מורן, אני... אני יודע שלא בא לך לחפור בזה, אבל אנחנו חייבים לעשות את זה. אני לא חייבת קום לאף אחד, אדם. תן לי לבן. את לא מסוגלת לסלוח לי. את יכולה להגיד שלא, זה בסדר. קבלתי אותך. אני פוחדת ממך. אלך ממה. Lonely voices talking to me. Now I'm gone, now I'm gone.